לגבי שאלתם אותי האם אני מופיע בתל אביב בזמן הקרוב, אמרתי לכם אני בשושו עם זה, חכיתי שיצא הפרסום כמו שצריך. החלטתי לעשות לכם מופע קטן ככה להשקת האלבום, שתהנו ממנו. הקהל האינטימי האמיתי שלי, לבונטין 7, 10/8, זה ממש עוד שבועיים ביום שישי. כולם יכולים להגיע, חוץ משומרי שבת, סורי, מצטער. אבל רציתי יום חזק בשבוע. שעה 20:00, פתיחת קופות, לבונטין 7, מלא אורחים. אני יכול להגיד לכם שוויק, סיקסטי, ג'אבי, בום, כל החבר'ה יהיו, ארז, עידן חיים, כל הקליקה שלי. ושלחתי הודעה לדידה שף, שלחתי הודעה לדודו, ושלחתי הודעה להודימן, מאוד אשמח להערך לחבר'ה, ולאלי, חכה לתשובות שלהם, הם מסכימו, אז הם יהיו גם במופע. פרצל, וזהו, לבונטין 7, המחירה עלתה באתר שלהם כבר, אתם יכולים להיכנס, יש לכם 20 יום, יש שם איזה 300 כרטיס, זה הכל, זה מה שיש. אחרי כרטיס 80 שקלים, מופע עם כל האלבום, כל החברים, עניינים, בוג'רש, עניינים, וזהו.